שהכותרת ארץ עברית לקראת יום העצמאות ה-74 של ישראל. שקופית הבאה. אני מתחיל בתחום שבאמת מעניין אותי מאוד והתמחיתי בו, והוא מרגש אותי בכל פעם שאני עוסק בו. רשמתי בהקדמה להרצאה, האם חלחול הוא שם עברי. אתם רואים פה שתי מפות, מפה אחת של מפה בת ימינו, שבה רואים את הכפר חלחול, או את העיירה חלחול, שאנחנו שומעים עליה לעתים קרובות, לאו דווקא בהקשר חיובי, וגם רואים באותו מקום את חורבת בית צור, בצד השמאלי עליון של המפה. במפה השנייה, שהיא מפה בריטית מ-1880, אתם רואים, סימנתי בצהוב את חלחול ואת בית צור, חירבת בוז' בית צור. חלחול ובית צור. הנה אתם רואים את הפרק ביהושע, שהוא מלפני יותר מ-3,000 שנה, ואתם רואים שם חלחול, בית צור וגדור, באותיות אדומות. הנה רשימת ערי ההר של יהודה באזור הר חברון. סימנתי בירוק את השמות שכפי הנראה השתמרו בצורה זו או אחרת. שם, ובשחור השארתי את אלה שלא נשמרו, השמות שלא נשמרו. כך למשל, מההשתמרויות הבטוחות, ענב, נקראת היום ענב, אנחנו מוצאים את בית תפוח, שהוא נקרא היום תפוח, הוא ממערב לחברון, וכן הלאה, מעון כרמל וזיף ויוטה, זו רביעייה שקיימת היום באותו אזור, מעין, כרמיל, זיף ויטה. זאת אומרת, יש כאן תופעה מרגשת, לא רגילה בעולם, בעולם אין הרבה ארצות שבהן שמות כל כך עתיקים השתמרו, בארצנו זה קרה, ופשוט מרגש לפגוש את התופעה הזאת, ואני גם חקרתי אותה. בואו נמשיך הלאה בעוד דוגמאות. הנה אתם רואים פסוק בספר שמואל, ובין המעברות אשר ביקש יונתן, סיפור כידוע מאוד דרמטי, לעבור אל מצב פלישתים, שנסלע מהעבר מזה, ושנסלע מהעבר מזה, השן האחד מצוק מצפון מול מחמס, והאחד מנגב מול גבע. אז הנה אתם רואים שוב את המפה הבריטית מ-1880, דפתי אותה בגלל שבמפת בת ימינו נוספו פרטים שמבלבלים את המעיין. אתם רואים בדרום את הכפר ג'בע, ובצפון את הכפר המחמס, וביניהם ודי עמוק שיש בו מצוקים. אז הנה השן האחד מצוק מצפון מול מחמס, ואחד מנגב מול גבע, ולא התעצלתי וצילמתי בנסיעתי את הכניסה לכפר מחמס. אתם רואים, זה כתוב בכתיב ערבי כביכול, בחטא עם פסיק במקום חף, אבל סך הכל זה בדיוק אותו דבר, מחמס. אז יכול אדם, פעלו מזה חוקרים במאה ה-19, אתה יכול במקום מפה להביא איתך תנך ולמצוא אותו בשטח. נתקדם הלאה. לקחתי פה מפה מהאינטרנט, מפה ערבית, על פלסטין אל מוחתלה, פלסטין הכבושה. אבל בפלסטין הכבושה סימנתי את השמות שהעתקתי אותם לאותיות עבריות בצד ימין, ספד הלוי, צפת, עקה הלוי עקו, חיפה הלוי חיפה, אל חדרה, תכף נדבר עליה, יפה, אסדוד, אסקלן, כולם מזהים את אשדוד ואשקלון, ולא בסימון אחר את ירושלים ואל קודס. למה בסימון אחר? כי השם ירושלים דווקא לא נשמר בערבית, אבל השם אל קודס נשמר. העירו כמה שכנראה השם אל קודס, אבל פי שבמקורות הערביים הרשמיים מימי הביניים הוא לא היה מופיע, אלא היה בית אל מקדיס, בית המקדש, שם של ירושלים, אבל בתנך דווקא,
אתם יודעים שהפרשן הכי טוב לתנך, הוא התקבלת הפנימית בפסוקים השיריים. אם כתוב בתהילים, כתוב בספר תהילים, ישלח עזרך מקודש ומציון יסעדקה. אז הנה אנחנו רואים שגם בתקופות קדומות קראו לירושלים קודש, אז הנה אל-קודס. שונה מכל הרשימה הזאת אל חדרה, שאני כתבתי אותה בצד עם נקודה עליונה, פסיק עליון, שזה המקרה היחיד ברשימת השמות האלה, שבו באמת השם המקורי הוא ערבי, והשם שלנו לקח את השם הערבי המקורי. אל חדרה פירושו הירוקה, על שם צמחייה טובה שיש שם אולי, ואנחנו הפכנו אותו לחדרה, שם מעוברת. אז וכאן אנחנו יכולים להמשיך הלאה ולעבור מהשמות הקדומים אל ראשית הציונות. הנה רשימת כל המושבות הראשונות מתקופת העלייה הראשונה. כאן סימנתי בכמה צבעים. אתם יכולים לראות השמות שבירוק הם לא רבים, הם שמות קדומים שהמושבות ישבו אותם או את סביבתם הקרובה, ושימרו אותם על פי זיהוי שבדרך כלל הוא מקובל גם היום, במקרה של עקרון לא בדיוק, אבל בסך הכל, אז יש גדרה, יבנאל, יוקנעם, כנרת, מגדל, זה לא שם תנכי אבל שם תלמודי, מוצא, עקרון, אלה שמות ששמרו אותם, לא רבים. רוב השמות לא היו השתמרות של שמות קדומים, אלא דברים אחרים. יש שמות, בכחול, רשמתי שמות שהם מבוססים על איזשהו שימור של מליצה תנכית. המליצות האלה הם נמצאים, כולם נמצאות בתנך, לפעמים בזיקה לשטח. בת שלמה, כתוב שתפת בת שלמה הייתה לאישה לנציב, ניצב מניצבי שלמה שהיה בארץ חפר, וזה מתאים פחות או יותר. בני יהודה דווקא לא קשור לארץ יהודה, אלא לאגודה שהוקמה בצפת וישבה מקום ברמת הגולן, שכיום הוא חודש אחרי ששת הימים, אבל זה בסוגריים אני אומר שזה לא לגמרי מופרך, כי רמת הגולן נקראת לפחות פעם אחת בתנך יהודה, ביהושע י"ט כתוב שנפתלי, שזה הנחל התוי בגליל המזרחי, הוא פגע באשר מים, ובזבולון מנגב, וביהודה הירדן מזרח השמש. למה רמת הגולן? רמת הגולן שייכת לחצי מנשה, שהוא לא יהודה, אבל יאיר בן מנשה, שבנה את חוות יאיר בארץ הבשן, היה במוצאו לפי דברי הימים משבט יהודה, ורק מצד האם הוא היה ממנשה, לכן זה נקרא לפעמים גם יהודה. אנחנו רואים כאן יסוד המעלה, זה ביטוי שנמצא בהקשר לעליית עזרה. מגדיאל, זה דווקא שם של אלוף מאלופי אדום, אבל הוא שם יפה. ומסופר שהרב קוק ניסה להשפיע על תושבי המושבה לשנות אותו, אבל הם בחרו להישאר מגדיאל. בינתיים מגדיאל הפכה להוד השרון, אז הרצון של הרב קוק בכל זאת התקיים. נס ציונה, עשו נס ציונה, ואת עמק החור לפתח תקווה, ראשון לציון הנה אינם, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, והקרא שמה רחובות, זה לא רחובות המקראית, אבל המליצה המקראית עניינה את המייסדים, והקרא שמה רחובות, ויאמר כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. אז כאן אנחנו רואים את השמות האלו. שמות בשחור הם מבוססים על שמות בשטח. באר טוביה לא נקרא על שם אדם בשם זה, אלא היה שם ביר טביה.
בית גן היה בית ג'אן, זה מושבה שהיא היום חלק מיבנאל, החלק הצפוני של יבנאל. הרטוב היה כפר ערבי בשם ארטוף, והחליטו לעברת אותו לפי אוזן קצת אשכנזית. חדרה, הלא היא החדרה שראינו קודם, תכף נחזור אליה בהקשר אחר. כפר תבור על שם הר תבור, קרקור, שם ערבי שהיה בשטח, מטולה, אל-טלה, זה היה השם. מעניין הסיפור של מלחמיה, מלחמיה היה שם ערבי. אבל זמן קצר או שנתיים או שלוש אחרי ייסוד היישוב, החליטו לשנות אותו למנחמיה על שם מנחם כלשהו, אני עכשיו לא זוכר בדיוק אישיות מהתחום הציוני. סג'רה, המשיכו לקרוא לסג'רה, אבל קראו לה גם אילניה, אין זה טים שם בשטח, הפולה שם בשטח, התלית שם בשטח, וכן הלאה. אפשר להתקעז, אנחנו רואים את המצב שהיה לפני שהתחילו לטפל בשמות המקומות בארץ באופן יזום. זאת אומרת, על פי רוב בחרו, הרוב הגדול היה שמות זיכרון, שמות זיכרון גם מוצדקים מאוד על שם הברון ומשפחתו, זיכרון יעקב, מזכרת בתיה, גבעת אולגה, השמות כאלה הם על שם הברון ומשפחתו. היו שמות על שם מונטיפיורי בגושים אחרים, אבל גבעת עדה על שם אמו וכן הלאה, אבל היו שמות אחרים שהם על שם אישים פחות ידועים. היו מעט שמות ששמרו שמות עתיקים, ושמות ששמרו את השמות הערביים בשטח בצורה קצת מעוברתת. מתקדם הלאה, ואנחנו קוראים פה על הקמת ועדת השמות. ובכן, קודם כל הייתה ועדת שמות של היישוב העברי עוד בימי הבריטים, והייתה, בעצם היו שלוש ועדות, היה לבריטים, היה לערבים והיה ליהודים, אבל היהודים היו הכי עסוקים, כי זאת הייתה תקופה שנוסדו הרבה מאוד יישובים. בכל אופן, אנחנו פה רואים מה קרה אחרי קום המדינה. בן גוריון, שהבין מאוד את תפקידו ההיסטורי בהרבה מאוד מובנים, הוא מינה ועדה גיאוגרפית לקביעת שמות בנגב. על ועדה זו הוטל לקבוע שמות עבריים לכל העצמים הגיאוגרפיים במרחב הנגב. וכן הלאה, אתם רואים בין חברי הוועדה אישים מאוד מפורסמים, יצחק בן צבי, נשיא המדינה, וגם חוקר ארץ ישראל, מיכאל אביונה, אברהם יעקב ברבר, ברסלבסקי, וילנאי, יבין, מזר, פרס, אמירן, כולם אנשים ידועים בחקר תולדות ארץ ישראל. בשתי שנות פעולותה קבעה ועדה 560 שמות בנגב, עברתה את כל הנגב. ואז, אחרי שנתיים, החליט על ממשלת ישראל לאחד את הוועדה לקביעת שמות גיאוגרפיים בנגב עם ועדה לקביעת שמות יישובים של הקרן הקיימת שפעלה עוד מימי המנדט, ובמשך, כאן נראה את הסיום, במשך 70 שנות קיומן של הוועדות השונות עד כתיבת המאמר הזה, נקבעו במפת הארץ קרוב ל-7,000 שמות עבריים, מהם למעלה מ-5,000 שמות לעצמים גיאוגרפיים, כמה מאות שמות לאתרים היסטוריים, ולמעלה מ-1,000 שמות ליישובים. זה מדבר לא רק על שפה, אלא מדבר על מה שקרה לעם ישראל. אני מאוד שמח לראות כאן בין המשבצות את חברתי ומורתי חנה ביטן, שהיא בעלת המאמר הזה, בואו נגיד כמה מילים על השם הזה. גברת חנה ביטן הייתה רכזת ועדת השמות במשך עשרות שנים, ועד לפרישתה, והיום שהיא מחוץ לוועדה, היא מסייעת לנו באיתור תעודות ותיקות בארכיון המדינה, שהיא יודעת לעשות את זה, ובקרוב בעזרת השם, האתר של ועדת השמות יהיה עשיר בהמון חומר בזכותה.
אני פגשתי אותה לראשונה כשהגעתי בתור בחור צעיר לערער על הפסילה של השם נווה צוף, שוועדת השמות אז פסלה, בטענה שארץ צוף המקראית לא הייתה במקום שנווה צוף נמצאת, אבל חברי הוועדה היו חלוקים ביניהם בשאלה איפה באמת כן הייתה ארץ צוף המקראית. אני דווקא תמכתי בדעה שארץ צוף המקראית הייתה כן באזור שבו נמצא היישוב הזה, וחוץ מזה טענו שנווה צוף זה לא זיהוי כל כך חזק, זה לא אומר שזאת ארץ צוף המקראית. Happy end, ועדת השמות לפני כמה שנים, שנתיים שלוש, החליטה לקבל את בקשת תושבי נווה צוף, ולהחזיר את השם שהם השתמשו בו כל השנים, וכשזה סרבו לשם חלמיש, שוועדת השמות גזרה עליהם. נתקדם הלאה. כאן שמתי מפת ארץ ישראל, קצת קשה לי לקרוא, כי זה לא על מסך מלא, אבל אולי אם ניבה תיתן את זה רגע על מסך מלא ותסתיר אותנו, אם היא יכולה, אז זה יכול להיות לתועלת. אבל אם לא, בואו נראה לפי מה שרואים. אנחנו יכולים לראות כאן שמות עבריים, זה הבאתי כדוגמה למה שעשו, מה שעשתה הוועדה הראשונה של הנגב, זה כלל גם את האזור של חוף ים המלח. הנה אנחנו רואים כאן את עין גדי, את נחל חבר, נחל משמר, נחל חבר, נחל משמר, אחר כך את מצדה ונחלים שנקראים על שמה ושמות, כמו נחל מצדה, נהר קנאים, הר בן יאיר, ומתקדמים דרומה, מגיעים לעין בוקק. בואו נסתכל איך זה נראה במפה הבריטית. כאן אנחנו יכולים לראות את NGD, שהיא NGD, ודי אל חוברה, שהוא נחל חבר, וודי אל מחרס, שהוא נחל משמר. שני הנחלים שנמצאים אחרי, מדרום לNGD. זה מקרה מעניין לצורת עבודה של הוועדה. חוברה הפך לחבר על פי הצליל, אבל מחרס הפך למשמר על פי התרגום. עם מחרס בערבית משמר. אחר כך אנחנו יכולים לראות את מצדה ואת הנחלים שאחריה, ואין בוקק בתחתית המפה, קסר ומברק. ממש דמיון צלילי לבוקק, כיום כידוע זה גן עדן גדול, שם נמצאים מלונות ים המלח, בעין בוקק, רוב מלונות ים המלח נמצאים מסביב לאומברק, הלוי עין בוקק. השנה, בעקבות הגשמים הרבים, שמעתי מאנשים בשטח שהמעיין של עין בוקק, מעיין שופע ביותר, בזכות הגשמים. נלך הלאה. אם אתם מצליחים לקרוא את זה, תסמנו בראש. כאן אנחנו רואים דוגמה לדיונים שהיו בוועדת השמות בשנים הראשונות. הקימו עד את העיר אשדוד, והיה ויכוח איך לקרוא לה, אשדוד ים או אשדוד סתם, וכי אשדוד המקראית הקדומה נמצאת על יד צומת עד הלום, שזה קצת יותר מזרחה מהעיר אשדוד, במיוחד עד כשהיא הוקמה והייתה קטנה, ואז הוועדה החליטה פנים אל ועדת השמות, בטענה שלא כדאי להוסיף את המילה ים, ולדעתנו דעת רבים כדאי לקרוא לה רק אשדוד, קצר, נעים וקולע בסוף סעיף שלוש. שימו לב שהעתק נמסר למר תת קולק, המנהל הכללי של משרד ראש הממשלה, אתם ודאי זוכרים את שמו כראש עיריית ירושלים, שנים רבות, אבל זה החלק הראשון בקריירה, או אחד החלקים בקריירה האישית שלו. נלך הלאה. כאן יש לנו מכתב שעוסק בשאלה איך לכתוב בלועזית את השמות ירושלים, תל אביב, חיפה, אילת וכולי. זה ויכוח שמלווה את ועדת השמות שנים על גבי שנים.
מאיר מדן, מזכיר מדעי של האקדמיה ללשון העברית, שמארחת את הדיון היום, כותב כאן שאלת ג'רוסלם או ירושלים אינה לשונית, ולא נוכל אנו להכריע בה. אבל שאר השמות, תל אביב, יפו, אתם רואים שהוא תורח לכתוב את השמות האחרים בכתיב העברי שלהם, ולא בכתיב הערבי שלהם, שכן יש לנו כבר מדינה, כבר כמה שנים, זה בשנת תשיאז, זאת אומרת, כשהמדינה הייתה כבר בת 9 שנים, אז הוא כותב יפו, כותב חיפה, ולא יפה או ג'פה, זאת אומרת, המגמה שלו היא כן לכתוב את השמות העבריים גם בתעתיק הלטיני, אבל על ירושלים לא רוצה להכריע. אני אספר לכם שכשנכנסתי לוועדת, קצת אחרי שנכנסתי לוועדת השמות, בשנת 2012, הוקמה ועדת שרים ביוזמתו של, אני חושב ביוזמתו של השר ישראל כץ דאז, והוא עמד על, בכל תוקף על כך שלא יכתבו לא אורשלים ולא אל קודס, אלא ירושלים גם בערבית, שבערבית גם כן שידעו זאת עיר שלנו, עיר עברית, ולכן היא תכתב אפילו בערבית ירושלים. וחברי ועדת השמות לא התלהבו מהרעיון הזה, וכיום בשנתו ברשימון של ועדת השמות כתוב אורשלים אל קודס. אורשלים זה גרסה ערבית של השם ירושלים במקורות מימי הביניים, ואל קודס זה השם הערבי שבעצם לא צריך להפחיד אותנו, כי בסך הכל הוא בנוי על קדושת העיר שמתחילה דווקא מהתנך. נתקדם הלאה. שימו לב, לכבוד מי ומעט מי באותה שנה. לכבוד מר דוד בן גוריון, ראש הממשלה ירושלים. שלום רב, בברכה רבה, י' בן צבי, יצחק בן צבי, נשיא המדינה. אנחנו עומדים זמן קצר אחרי מבצע סיני. מדינת ישראל הייתה בטוחה שנשאר שם לנצח. חיברו אז את השיר, עוד יסופר על זה היום החי, בשוב העם אל מעמד סיני. הרב גורן עלה לראש הר סיני אז, בשופר בידו ותקע, וקבע שאנחנו נהיה כאן לנצח. לצערנו, לחץ המעצמות הפיל את בן גוריון החזק, והחזרנו, אחר כך שוב כבשנו ושוב, בלי לחץ, אלא בלחץ פנימי של תאוות שלום ישראלית, שוב נתנו, אבל פה, בעת ביקורי במפרץ שלמה, כן, לא בשארם א-שייח, בעת ביקורי במפרץ שלמה, שרנו גם אל ראס אל נסרני, כשבאנו הציע פרופסור בנימין מזר, נשיא האוניברסיטה העברית, שם עברי למקום מצורה, שם זה נזכר בתנך, ואיבן ערים למצור, ערים מצורות, ויחזק את המצורות, אני תומך בדעה, בהצעה לאשר את השם העברי מצורה. אז חשבנו, רצינו, לא זכינו. הלאה. אבל כמובן, דוד בן גוריון ויצחק בן צבי הם המכותבים. כאן יש לנו דיון משנת 1955, ט"ו בשבט תפשין תתוו. בואו נראה מי נכחו בישיבת ועדת השמות. ראש הממשלה מר משה שרת, היה בהפוגה בין בן גוריון לבן גוריון, משה שרת היה ראש הממשלה. מנהל המשרד מר טדי קולק, דוקטור א' בירן, חוקר ידוע, ארכיאולוג, מיכאל אביונה, יוחנן אהרוני, אריכה, אלמליח, א' י' ברבר, ברסלבסקי, וילנאי, וייץ, יוסף וייץ, שמואל יבין, בן ציון לוריה, דוד אמירן, ובן ציון אשל, המזכיר, כולם חוקרים ידועים במקומותינו. בסדר היום, סעיף ג' הוא
משהו טכני, אבל סעיפי א' וב', היישוב נצר סירני, ושמות ליישובים בחבל לחיש. בואו נראה את השקופית הבאה, מה עשו, מה היה הדיון. אז שימו לב להדגשה המודגשת בקווים, הוחלט לאשר את הצעת ועדת שמות היישובים, לקרוא לנצר סירני על שם אנצו סירני, שמסר את נפשו למען ישראל במלחמת העולם השנייה. וכאן, כתוב כאן בעקבות פנייתה של ועדת השמות וכן הלאה, שימו לב לקטע המודגש. ועדת השמות בטוחה בצדקת דרכה, לקבוע שמות עבריים בלבד, ולא לתת מקום ללועז בשמות יישובים בישראל, ותוסיף לעמוד המשמר השם העברי במפת ישראל. אולם, בהתחשב בדעתם ובמשאלתם של רבים מחברי הכנסת הרואים מקרה זה כיוצא מן הכלל, ובהתחשב גם בנימוק שצלילי השם אינם רחוקים מאוד מן הצליל העברי, נותנת הוועדה את אישורה לשם נצר סירני. רואים את ההתלבטות הגדולה, ובסוף, בגלל שזה מקרה מיוחד, אנחנו מדגישים, זה יהיה מקרה מיוחד. כאן אנחנו פוגשים גם את השמות ליישובים בחבל לחיש, שם מושב לחיש, נחושה והמציאה, שאנחנו מכירים אותם עד עצם היום הזה, כמושבים בחבל לחיש או בשפלה הדרומית. השם נחושה הוא קשור לשם דר נחס שהיה שם בסביבה, אבל גם להבלטת העוז וההחלטה הנחושה שבהתיישבות על הגבולות, זה היה אז על הגבולות. לקחנו את השם מן הכתוב, מלמד ידיי למלחמה, וניחתה קשת נחושה זרועותיי. אז אם כן, אני אבל רוצה להתמקד בדיון על נצר סירני. אתם רואים שהסכימו, אמנם פרס בשורה השלישית בדף הזה, מציע לדייק בניקוד סירני ולא סירני, סמך סגולה. לא, אני חושב שדווקא כיום זה בחיריק. בירן אומר, הגענו לשיא המתיחות בינינו ובין הרשות המחוקקת. עמדתנו הכללית זכתה להערכה, ולכן עלינו להסכים ליוצא מן הכלל. ומכאן בואו נקפוץ קדימה די הרבה שנים, ואנחנו פוגשים פה את מיודענו נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, חותם בטקס חגיגי על הסכמת ארצות הברית לגולן ישראלי, ומיד אחר כך בשיקופית הבאה, שבה דנו לא מזמן ממש, מתן שם חדש ליישוב ברמת הגולן. הנה חוזרים כל הסיפורים שראינו במקרה הקודם, מראשית ימי המדינה, והנה זה לא מזמן. פרופסור משה שרון, יושב ראש הוועדה, פותח את הישיבה ומציג את הנושא, לדבריו, הנושא מיוחד במינו, ויש סיבות חזקות לסטות הפעם מן המדיניות הרגילה השוללת שמות זיכרון. הוא מעדכן כי מקום היישוב הותר וכן הלאה. פרופסור שרון מציע לאשר את השם המבוקש בשל החשיבות הבינלאומית, וכן בגלל הצהרתו של ראש הממשלה בתקשורת על כך. זאת אומרת, ראש הממשלה נתניהו כבר הצהיר שהוא יקים יישוב על שם טראמפ, ואם אנחנו לא נאשר אותו, אנחנו ניכנס להתנגשות חזיתית, זה לא שייך, חוץ מזה, באמת זה דבר היסטורי, לכן הוא מציע לקרוא ליישוב בשם רמת הנשיא טראמפ, מעלה להצעה את שתי ההצעות, רמת הנשיא טראמפ לעומת רמת טראמפ. תכף נדבר, מה חשבו, מה היה הרעיון ברמת הנשיא טראמפ? הרעיון היה, זה אולי לא נכתב פה בפירוש, אבל בדיון הוא עלה, שמי יודע, יעברו עשרות שנים, מי יזכור, אולי לא יזכרו כבר את כל הסיפור ואת טראמפ, אז אולי באופן טבעי זה עשוי להתקצר לרמת הנשיא ושלום על ישראל. אבל עשו הצבעה, רמת הנשיא טראמפ, 5 קולות בעד, 4 קולות נגד, 3 נמנעים, הייתה נוכחות נמוכה בישיבה הזאת, ואילו רמת טראמפ, 4 קולות בעד, 5 קולות נגד, 3 נמנעים. מחליטים שצריך להחליט על רמת הנשיא טראמפ, אבל בכל זאת, בסופו של דבר,
הוחלט שאם נתניהו הצהיר על רמת טראמפ, אנחנו כן נקבל את זה, ונקרא שמו בישראל רמת טראמפ. ואפילו עוד חריגה קטנה, אתם יכולים לראות שבערבית כתוב רמת טראמפ, אבל באנגלית, באותיות הלטיניות כתוב טראמפ הייטס, מפני שבכל זאת זה נועד לאוזנו של נשיא ארצות הברית. אז אנחנו רואים את ההתלבטות הזאת מול השמות, כי בתקופה שלפני ועדת השמות, וגם בכל התקופה שוועדת השמות פועלת, יש כל הזמן לחצים לקרוא שמות על שם, ולפעמים הם מצליחים. היו נודע בסוד שהיו גם מקרים של קריאת שמות על שם אנשים שהיה להם איזה זיקה לחברים בוועדת השמות, וזה לא טוב, זה לא צריך לקרות. בואו נראה הלאה מה קורה. הנה כאן נתתי דוגמאות לשמות שנקראו בתקופה שלפני קום המדינה. אז אנחנו רואים כאן את מוצקין וסירקין וויטקין, שמות מאוד לועזיים, של אישים שלמען האמת היו די שוליים בתולדות תקומת ישראל, אבל בפרספקטיבה של בני דורם הם נחשבו למשהו מיוחד במינו. לאו מוצקין, נחמן סירקין זה אולי מקרה מיוחד במינו, כי בתקופה שניתן השם, הסוציאליזם היה הערך הכי חזק בישראל, והנה היום אנחנו בשניים במאי, האם מישהו מכם ראה אתמול איזושהי תהלוכה עם דגלים אדומים? לא ראיתם, אבל בילדותי אפילו בירושלים, סגרו את רחוב יפו, וצעדו אנשים עם דגלים אדומים בהתרגשות גדולה, את צעדת הפועלים. אז בתקופה שבה הסוציאליזם היה מאוד חשוב, אז נחמן סירקין, שהיה סוציאליסט, קודם סוציאליסט ואחר כך ציוני אולי, היה דמות מאוד חשובה לאנשים בעמדות מפתח במדינה, בארץ עוד לפני קום המדינה, ונקרא על שמו גם כפר סירקין וגם כפר נחמן, שהפך אחר כך למקמו דברים אחרים כפי שאתם רואים כאן. מעניין שלפי מה שקראתי, הוא שינה את דעותיו בזמן קצר לפני מותו, וחזר בתשובה, והזמין למיטתו מנהיג של מנהיגי אגודת ישראל בפולין, שיתעד עם עדים נאמנים שהוא חזר בתשובה, ושהוא רוצה קבורה דתית כדת וכהלכה. הוא הסביר שאם אני אגיד את זה לחבריי הקרובים, הם יעלימו את זה ויכחישו את מה שהם שמעו ממני, אז אני צריך מישהו, לא משלנו, שישמע את זה. אבל בכל אופן, הוא נזכר בקרב חבריו בגלל הסוציאליזם. ואנחנו נשארנו עם כפר סירקין, ועם קריית מוצקין, שהיא עיר גדולה בישראל, וכן הלאה. אז זאת הבעיה שאיתה מתמודדת ועדת השמות. בשנים האחרונות, במיוחד בתחומי יהודה ושומרון, קורה המון שמות זיכרון על שם נופלים, וזאת בעיה גדולה גם טכנית, כי אי אפשר, לצערנו יש הרבה נופלים ומעט מקומות, ואי אפשר להקיף את כל העניין, ואפילו אם נרצה לקרוא על כל שם כל אחד, נהיה מוכרחים להפלות ולבחור על שם איזה נופלים קוראים ועל שם איזה נופלים לא קוראים, זה משהו לא מועיל. נתקדם הלאה. כאן יש סיפור, בואו נקרא את הידיעה ממעריב 1969, את יכולה להגדיל קצת? תושבי המושב זרעית על גבול לבנון בגליל המערבי, החליטו באסיפה כללית מיוחדת להחזיר לעסקן הציוני מאמריקה מר רוזנבלד, אשר על שמו הוסף שם כפרם, את תרומתו בסך $25,000. התרומה התקבלה בטקס הסבת שם המושב על שמו לפני כשנתיים. זאת אומרת, זרעית הייתה קיימת קודם. הכסף נמסר למחלקת התיישבות של הסוכנות היהודית, ומאוחר יותר הוא עבר להפקדתה לארגון הקליות הגליל, לא בשתיישך המושב זרעית וכן הלאה. הגיע הסכום וכו' וכו'. מאז התקבלה התרומה לא התקבלה כל החלטה, והקטע האחרון,
אנו דורשים, אמר אחד מאנשי המושב, יחד עם החזרת הכסף, להחזיר לנו באופן רשמי את השם המקורי של המושב. אני לא יודע מה קרה עם החזרת הכסף, לפי דעתי זה לא בוצע בסופו של דבר, זה היה הכרזה. עד היום ברשימון השמות של ועדת השמות, ובשלטים אני חושב כתוב זרעיץ סוגריים כפר רוזנבלד. בזמנו יהודה זיו מהחברים הססגוניים, זה זיכרונו לברכה, מהחברים הססגוניים בוועדת השמות, איש שטח שמימי הפלמ"ח מכיר כל פינה בארץ, ואיש מלא הומור וחידודי לשון, הוא אמר, אני מציע להגיד למר רוזנבלד שהשם זרעית הוא על שמו, שזה ראשי תיבות, זכר רוזנבלד עמנו יהיה תמיד. אז זרעית. בכל אופן, בסופו של דבר, נכון להיום, זרעית סוגריים כפר רוזנבלד, יכול להיות שזה עוד ישתנה. נתקדם הלאה. שמות, אחד הדברים, אני חושב, התפלים והחסרי טעם ביותר, הוא לקרוא שמות על שם אישים בשם הפרטי. הנה, אתם רואים פה, נדמה לי, 9 יישובי יצחק. כל אחד על שם יצחק אחר, לאו דווקא, כי יש על שם יצחק שדה, יש 2, ועל שם יצחק רבין, אתם יודעים שיש המון, אז... בכל אופן, אני חושב שבאמת האנשים שעושים שמות מן הסוג הזה, טעות בידם. כי מי יזכור על שם איזה יצחק? זאת אומרת, ויטקין, אז כל אחד ידע שזה ויטקין. אבל אם אתה נותן יצחק או אברהם או משה, יש מיליון אנשים בשמות כאלה, ובעצם המטרה של הזיכרון היא לא מתקיימת. רק מילוי הארץ בשמות זיכרון ו... כמו איזה מין שדה קבורה גדול, זה, כאן אתה נותן את האפקט השלילי, בלי להרוויח את האפקט החיובי וזיכרון אמיתי לאיש שאותו רצית להנציח. בואו נתקדם הלאה. אני ניגש להתמודדויות חדשות של ועדת השמות ממש בזמן האחרון. הייתה תקופה לא לאחרונה שוועדת השמות הייתה מושבתת, כשנתיים. אני לא יודע להסביר למה זה קרה. זה התחיל בימי נתניהו, נמשך אל ימי בנט, בהמטלאות תמורות של אישור או אישרור, החברות של האנשים, ההתאמה שלהם, שאין להם ניגודי עניינים, כל מיני דברים כאלה. בכל אופן, אנחנו חזרנו לפעול, תודה לאל, אבל בתקופת הביניים הזאת שלא פעלנו, קרו דברים בשטח. הנה אתם רואים את השם חדרה, בשלט ישן, ושם כתוב בערבית ח' ד' י' ר' א', ר' אני לא קורא טוב, אם זה ה' אולי, אבל בשם, בשילוט החדש, כתב מישהו אל חדרה, החזיר את השם הערבי שהם מלפני הקמת המושבות הראשונות. אנחנו, אחד הנושאים שאנחנו מטפלים בהם ממש בימים האלה, זה לדאוג ששלטים כאלה, יוסרו בוועדת השמות חברים, אנשים ממיפוי מפות ישראל, ממשרד התחבורה וכן הלאה, והם אחראים בשילוט, והם אחראים לבטל דברים כאלה. בשלט למטה, שהצילום לא כל כך ניכר היטב, אתם יכולים לראות שמישהו כתב בירושלים את השם הערבי אל-קודס, ולא אורשלים אל-קודס, שזה, או אפילו ירושלים לבד, שזה היה בר שמעון. נתקדם הלאה. כאן דוגמה לאחד מן ההתכתבויות שהיו לנו ממש באחרונה, ואני זה שהיה מעורב בהתכתבות הזאת, אז בואו נראה מה קרה כאן. עיריית רמלה החליטה שהיא רוצה לכתוב את השם רמלה, ולא רמלה, בסגול ובאי בסוף בתעתיק הלטיני. והם פנו לוועדת השמות לאשר את השינוי הזה. התשובה שלי, אני חושב שאני עד כמה שאני מבין, שכנעה אותם, כי הם לא חזרו אלינו אחרי שקיבלו את התשובה, וכך כתבתי.
רמלה הוא השם הספרותי גם בערבית, ורמלה הוא הצורה במדוברת, קוראים לזה בערבית אימאלה, הגבהת תנועה. גם מילים אחרות בערבית שנקלטו בעברית, נקלטו בצורה הספרותית, כגון תוריה, תחינה, בערבית מדוברת אומרים תוריה, תחינה. הגיוני ששם זה שמקורו ערבי, ירשם ויבוטא באופן רשמי בעברית כמו בערבית, כגון בחדשות ברדיו, בתקווה שהחדשות תהיינה טובות יותר מכפי שהיו בשנה שעברה, הכוונה, בצורה הספרותית, גם כאשר בשפה המדוברת, מבטאים אותו בתנועת סגול. והמשפט האחרון דיברתי עליו קודם. נתקדם. זה הדרמה האחרונה שאני אדבר עליה, לפני שאני גומר, הדרמה האחרונה שעברה בוועדת השמות. הנידון, שינוי שם המועצה האזורית גליל תחתון. אתם רואים את זה? יום שני לשני 22, לפני רגע. המועצה האזורית גליל תחתון מתכבדת לשוב ולפנות לוועדת השמות הממשלתית בעניין בקשתה לשנות את שם המועצה מהגליל התחתון לשם שער הגליל. ובהמשך להחלטתה הקודמת של הוועדה הנכבדה בעניין זה, שבעצם דחתה את הבקשה. ביום שניים לשני דחתה, דנה הוועדה בקשת המועצה, והחליטה כך, זאת הייתה החלטה שלנו אז. משאל תושבים, הם עשו משאל תושבים, אבל משאל התושבים לא כלל את השאלה אם להחליף את השם, אלא המועצה החליטה לשנות את השם, ואז עשתה משאל תושבים למה לשנות את השם. ואז בחרו בשער הגליל. אנחנו כתבנו, הוועדה, משאל תושבים חייב לכלול גם את עצם השאלה אם לשנות את השם, ולא רק לבחור בין אופציות, אחרי שההחלטה לשנות התקבלה ללא התייעצות עם התושבים. ברוב קולות הוועדה מחליטה לבקש מהמועצה להמציא נתונים ברורים, המצגים נאמנה את שיעור תביחתם של תושבי המועצה בשינוי שם המועצה, אל מול השארת שם המועצה על כנו. על רקע זה, זו הייתה החלטה שלנו. כותבת המועצה האזורית, על רקע כזה באה פנייתנו זו עליכם בשמה של המועצה האזורית. נמשיך לדף הבא. לא, זה לא נראה כל כך טוב. וכאן מספר על המהליך לשינוי. מאז שנת 2019 עוסקת המועצה האזורית בעיצובו מחדש של חזון, תמונת העתיד, עבודה מקיפה, ניתוח מעתיד, מעמיק. וכן הלאה, כחלק בלתי נפרד מהתהליך האמור, קטע שני, ביצעה המועצה האזורית סקר בקרב תושביה, והסקר אמר ש-35% לא אוהבים את השם, 42 אדישים, 23, רק 23% אוהבים את השם. אז לכן, כלומר, יש בענייננו בסיס רחב לטענה, כי הציבור המקומי אינו מרוצה משמע זה של המועצה האזורית, וחפץ בהחלפתו. הלאה, גם באשר לבחירת השם עצמה, הקפידה המועצה הלכת בדרך תסללה ועדת השמות, בחרה בשם התואם באופן מלא את אמות המידה, כלומר לא שם זיכרון, לא שם לועזי וכל אלה. נוכח כל אלה נבקש את הוועדה הנכבדה לדון בבקשתה לשינוי שמה לשם שער הגליל לגופה, ולהמליץ בפני שרת הפנים לאשרה, בברכה עורך דין, עורכת דין בשם המועצה. זה מעין רמז שכדאי לשמוע בקולה, כי עורכת דין. נתקדם הלאה. לא קוראים, וכאן מגיעה שורה של מכתבים, מכתבי הופתעתי לשמוע כבקשת מועצה האזורית גלילה לשינוי שם נדחתה, אם אני מגישה בקשה זו וכן הלאה, אני יודעתי השם מחדש ישקף בצורה נכונה וכו', סמוכה ובטוחה כוועדת השמות תבחן. הלאה, לכבוד כמו משה שרון, כתושב קיבוץ, לביא וכן הלאה, הופתעתי לשמוע מהמועצה, כי בקשתם לבקש אסמכתה, וזה וכן, יש תושבי הגליל התחתון, שער הגליל, ושותפים מלאים ואקטיביים בתהליך, וכן הלאה. להבנתי, רצון התושבים נובע מהרצון לתת קונוטציה חיובית יותר, לשם המועצה בא עם חיים, כך שהמילה תחתון לא תהווה חלק מהשם. לעניות דעתי, לאחר התהליך, מקווה לשמוע במהרה. הלאה. מכתב הופתעתי מספר שלישי. היו עוד, אני הבאתי רק דוגמאות. שמי כך וכך, תושבת היישוב, במקור מקיבוץ לוי, בהליך דמוקרטי נבחר הליך, התבצע הליך מקסים של המועצה שלנו, תובת שינוי השם של המועצה, שינוי מבורך,
שיעשה הרבה עבור כולנו, בהליך דמוקרטי, נמחר שם חדש, להפתעתי ההליך לא יתקדם, כי הוועדה שלכם לא ישרה את השם וכן הלאה. את קטע האחרון, השם שער הגליל תומך בצורה מופלאה במיקומנו, בכבוד הראוי לנו לפתח הגליל התחתון בכלל וכן הלאה. הלאה, מכתב מסוג אחר שקיבלנו. אני גר במושב ארבל, מכאן נולדתי. מכהן כחבר מליאה, ראש המועצה וקבוצת חברים הביאו רעיון להחליף את שם המועצה שלנו. שכרו חברה שתעשה סקר ובדיקה, חברה בדקה בתל אביב, עם השם הצחל ביניהם, אני לא יודע אם זה נכון. הסקר נעשה לכאורה, וקבעו ששם המועצה לא מוצא חן בעיני תושבי אזור המרכז, את מי מעניין מה חושבים תושבי אזור המרכז, וכן הלאה. אנחנו גרים בגליל התחתון, נולדנו כאן, עבדנו, חיינו כאן, כאן נולדו ילדינו, על הגליל התחתון לחמו רבים, חלקם מצאו נפשם בקרבות. הסיבה והרצון להחליף שם היא שהתחתון בגליל יוצר קונוטציה שלילית ופוגע בתיירות. ברצוני לציין שבגליל התחתון אין משק אחד המוצא לבחירה, וכן הלאה. לקראת הסוף, הסיבה להחלפה לדעתי ולדעת רוב התושבים מתנגדים להחלפה היא גחמה של מספר אנשים וכן הלאה. אז הנה כאן מכתב מהאופוזיציה. עוד מכתב? הבנתי שהצטרפת לוועדת השמות, ברכות, כך היא פונית למזכירה שלנו. אני מציגה מספר לא מבוטל, מרכז את הוועדה. מציגה מספר לא מבוטל של, אני נציגה, צריך להיות, של מספר לא מבוטל של תושבים בגליל התחתון. לאחרונה החליט ראש המועצה שלנו על שינוי שם המועצה, עם בטוחה של שיקולים רבים. אני נולדתי וגדלתי בגליל התחתון, באתי למשפחת חקלאים, וכן הלאה, גם חזרתי לגור בארבל, השם חשוב לי, למקורות שלי ולערכים שאני רוצה להכיל לידיי, מרגישה שהרצון לשינוי השם נובע מטעמים לא נכונים, קונוטציה שלילית, נימוק מאוד ילדותי בעיניי, וכן הלאה. אז הנה אנחנו עומדים מול מתקפה דו צדדית כזאת, מה עושים? בואו נגדיל קצת. מקדישים ישיבת ועדה לנושא, ואז הצבעה מספר אחד, האם מתנגדים עקרונית לשני השם גליל התחתון, הוא שישה חברים. לא מתנגדים עקרונית, 14 חברים, נמנעים שניים. הצבעה מספר שתיים, כל חברי הוועדה משתתפים בהצבעה. מה כתוב כאן? רגע, אני מוסתר לי פה משהו. כן, או, אוקיי. זה צ'אטים, אני אחר כך אדבר על זה. החלטה. המועצה, שישה חברים תומכים בשם שער הגליל, וההחלטה שהתקבלה על דעת הרוב המוחלט, 15 חברים, המועצה מתבקשת לערוך משאל תושבים בקרב בעלי זכות ההצבעה למועצה מגיל 17 ומעלה, כאן יש הערה בסוגריים, שבהצבעה הקודמת השתתפו גם נוער, וכאן ביטלנו את זה, להכריע בין שתי האפשרויות, שער הגליל או הגליל התחתון. הוועדה מתחייבת לקבל את דעת הרוב. והנה השקופית האחרונה שלנו. להקטין. עוד קצת. חברים, בוקר טוב. תמי מרכז את הוועדה. רוצה להביא לי את אתכם, כי אתמול הסתיים משאל תושבים שינוי שם מועצה גליל תחתון. תושבים הכריעו כי השם מועצה אזורית גליל תחתון ימשיך לשמש. בהתפלגות אתם יכולים לראות 75% בעד השארת השם. 25% בעד שינוי לשער הגליל. לנו זה קורס טוב מאוד, ובזהירות שאנחנו צריכים לנהוג בדברים כאלה, כי כשקיבלנו את הפנייה הראשונה, ואילולי קיבלנו את המכתבים של האופוזיציה, היינו בהינף יד אולי מאשרים את השינוי הזה, וזה לא היה נכון. הנה אנחנו מתברר שהרוב המוחלט של תושבי המועצה לא היה בעד הקו שהוביל ראש המועצה וחברי המועצה. אז כאן אתם, אני חושב נתתי תמונות מייצגות טובות ומעניינות ממה שקורה בוועדת השמות, מתפקידה וחשיבותה. אני מאחל לכולם יום עצמאות שמח והרבה ברכה. השם יברך את כולכם.